אתה שומר שבת? איי, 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 השבת שומרת עליך. תדע לך, אתה שומר שבת, יותר מששמרו ישראל על השבת, השמרה שבת על ישראל, אמנם זה לא מאמר שאמר אותו איזה מישהו צדיק גדול, אבל תדע לך שזה מאמר אמיתי. השבת, בני ישראל, היא בת זוג של עם ישראל, כמו שאומר המדרש, אמרה השבת לקדוש ברוך הוא, בנו של עולם, ליום ראשון יש בן זוג את יום שני, ליום שלישי את יום רביעי, ליום חמישי את יום שישי, ואני נותרתי בודדה. מי הבן זוג שלי? אמר לה הקדוש ברוך הוא, הבן זוג שלך זה עם ישראל. חד עודי לקראת קלה, הקלה שלנו זה השבת. רבותיי, מי ששומר שבת, בואי נה, מה קרה לך? אתה מקבל 200% בעבודה בשבת, 300%. הלו, תזכור טוב מה אמר החפץ חיים, ותקשיבו טוב. אמר החפץ חיים, אדם הולך, עובד בשבת, מה אתה עושה? בזה וקהילה ממונו של זה. מה עשית? הלכת לעבוד בשבת, אומר החפץ חיים, א', פגעת בשבת, אתה נפגע. שבת היא מקור הברכה. ב', אומר החפץ חיים, הרי בראש השנה יגזר עליך כמה כסף יהיה לך. מה עשית? הלכת לעבוד בשבת? כדי לקבל עוד כסף, הרי יותר ממה שנגזר עליך אתה לא יכול לקבל. מה נגזר עליך בראש השנה, זה מה יהיה לך, פסיק אחד יותר לא יהיה לך. לא פחות ולא יותר. מה נגזר זה מה יהיה. אומר החפץ חיים, אם נגזר עליך כמה יהיה, אתה הולך לעבוד בשבת בשביל מה? בשביל לקבל את מה שאתה במילה צריך לקבל. אומר, על מה הדבר דומה? תשמעו, תשמעו, זה משל יפה. בן אדם יש לו דוד של תה בבית הכנסת. והיה לו עד היום 20 מתפללים, והכמות של המים הספיקה ל-20 המתפללים. נוספו עוד 20 מתפללים. מה הוא עשה? אמר, וואי, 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 איך זה יספיק? אני אוסיף עוד 2 ברזים, ואז זה יספיק לעוד 20. אומר הרבי זכאים, זה שהוספת ברז, אמנם אפשר לשים 3 כוסות מכה אחת, כי יהיו 3 ברזים, אבל הכמות של המים תישאר אותו דבר. אומר הרבי זכאים, הלכת לעבוד בשבת, לא קיבלת 200%, עבדו עליך, אתה לא מקבל כלום. ולא רק שאתה מקבל כלום, אתה מקבל גם עונש. אתה גם עובד, גם עובד, במקום לנוח, חמור יותר טוב ממך. גם כסף לא תראה מזה, וגם קיבלת חוץ מזה, במקום ברכה, את ההפך אח שלי. שומר, שומר. אתה שומר על השבת, השם שומר עליך. אתה מכבד את השבת, השבת מכבד אותך. אתה מענג את השבת, השבת מענגת אותך. מי שמשקיע על השבת מקבל חזרה שפע אינסופי.